בפרק הקודם דיברנו על מה זה אינטגרלים בכלל, איך אנחנו עושים אינטגרל, ראינו דברים שקשורים ומושגים שקשורים לאינטגרל, ואפילו אתם פתרתם לבד את האינטגרלים הראשונים שלכם. בסרטון הקרוב אנחנו הולכים לראות עוד כמה סוגים של אינטגרלים. יאללה, בואו נתחיל. אז אנחנו רואים את הפונקציה כאן x בריבוע ועוד 5x, והנגזרת שלה זה, אתם כבר יודעים, 2x ועוד 5. אוקיי, אז מה האינטגרל של 2x ועוד 5? האינטגרל של 2x ועוד 5 פשוט יהיה שווה למה שגזרנו, יהיה שווה ל-x בריבוע ועוד 5x. מה לא לשכוח? את ה ועוד c. מה שאנחנו רואים כאן זה אינטגרל של חיבור, זה משהו ועוד משהו. אוקיי? וזה עובד די דומה לנגזרת. כמו שבנגזרת אתם גוזרים את הראשון ואז גוזרים את השני בנפרד, אותו סיפור גם באינטגרל. אתם עושים אינטגרל לראשון ל-2x בהתחלה, ואז אינטגרל ל-5 אחרי זה ומחברים ביניהם. בואו נראה עוד דוגמה. כאן אפילו יש לנו 3 מחוברים. אבל לא נורא, אני עושה אינטגרל לכל אחד מהם בנפרד. אז האינטגרל של x בשלישית זה x ברביעית לחלק ל-4. האינטגרל של x בריבוע זה x בשלישית חלקי x. x, אני מזכיר לכם, זה x בחזקת 1, ראינו את זה גם בסרטון הקודם. האינטגרל של x בחזקת 1 זה x בריבוע לחלק ל-2, כמובן שיש ביניהם מינוס, ובסוף אני עושה ועוד c. כלומר, לא מעניין אותנו שהיה פה 3 דברים, אנחנו עושים 3 אינטגרלים שונים. אוקיי, בואו נראה עוד דוגמה. אז האינטגרל של 9x בריבוע ועוד 8x ועוד 1, דבר ראשון נעשה ל-9x בריבוע, אז מזכיר לכם איך עושים את זה, זה x בשלישית לחלק ל-3 כי זה האינטגרל של x בריבוע, ואת ה-9 אנחנו מוסיפים למעלה, ליד ה-x בשלישית. האינטגרל של 8x אותו סיפור, אז x בשנייה לחלק ל-2, ואת ה-8 אנחנו מוסיפים למעלה, ליד ה-x בריבוע. 1 זה מספר, האינטגרל של מספר זה המספר כפול x, כלומר 1x, אבל אין סיבה לכתוב 1x, אז נעשה ועוד x. אוקיי? האינטגרל של 1 זה x. לא לשכוח ועוד c. אני יכול להשאיר את זה ככה, אני יכול גם לצמצם למען הנוחות שלי. 9 ו-3 יצטמצם, זה ייתן לנו 3. 8 ו-2 יצטמצם, זה ייתן לנו 2. בסך הכל האינטגרל שלנו זה 3x בשלישית, ועוד 4x בריבוע ועוד x, ובסוף ועוד c. אוקיי? מה אני עושה עם דבר כזה? מה זה, אינטגרל של מנה? עכשיו הוא למד את הנוסחה של האינטגרל של מנה. אז רגע, לפני שאתם נלחצים ונכנסים לסרטים, אתם תראו שזה לא כל כך קשה. כי חלקי 2, אני רגע מזכיר לכם את כיתה A, את השברים. יש לנו גם שבר עשרוני. חלקי 2 זה חצי. מה השבר העשרוני של חצי? זה 0.5. לכן, אני יכול להגיד x בשישית לחלק ל-2, אני גם יכול להגיד חצי x בשישית. אוקיי? האינטגרל של זה הרבה יותר פשוט, כי כבר עשינו דברים כאלה. אז זה פשוט האינטגרל של x בשישית קודם כל, שזה x בשביעית לחלק ל-7, ואני מוסיף חצי למעלה. זהו, זה הכל, כמובן, ועוד c, לא לשכוח. זה הכל, אתם פשוט משפצים את זה. כשיש לכם משהו שנראה כמו שבר, אתם משפצים אותו, אתם בעצם כותבים את השבר העשרוני שלו. אוקיי, ועכשיו תורכם לפתור את האינטגרלים הבאים. אתם זוכרים איך אנחנו עובדים, אתם תכף תלחצו סטופ, ואחרי שתפתרו את כל התרגילים לבד, אני הולך לפתור אותם, ואתם הולכים להשוות. צדקתם, תעשו לעצמכם וי. לא צדקתם, אז תלמדו מהטעות שלכם. זה בדיוק הזמן לעשות סטופ. ואחרי שפתרתם את התרגילים באופן עצמאי, ואתם ממש במתח לראות אם צדקתם או לא צדקתם, יאללה, בואו נתחיל. האינטגרל של x בשנייה ועוד 6x ועוד 8, עושים אינטגרל לכל אחד מהם בנפרד. x בשלישית לחלק ל-3 ועוד 6x בשנייה לחלק ל-2 ועוד 8x. אפשר לצמצם פה את ה-6 וה-2, אם אתם רוצים אתם לא חייבים, אבל אם כן צמצמתם אז זה יהיה 3x בריבוע, וזהו, זה לסיכום האינטגרל שלנו. אם שכחתם ועוד c, אז להוסיף, חשוב מאוד. השאלה השנייה שלנו, 4x בשביעית פחות 13x. אז x בשביעית, האינטגרל שלו זה x בשמינית לחלק ל-8, ונוסיף את ה-4 ליד ה-x בשמינית. 13 זה מספר, כלומר זה מינוס 13x בריבוע לחלק ל-2. אוקיי? כי האינטגרל של x זה x בריבוע לחלק ל-2, ועוד c. אני יכול לצמצם, אני לא חייב, כי זה לא ישאיר אותי בלי שבר בכלל. אני יכול לצמצם את החלק הראשון, אבל לא קריטי. בואו נשאיר את זה ככה. בואו נעבור הלאה. מה אנחנו עושים עם מצב כזה שיש לנו גם חלקי 2, גם חלקי 4? דבר ראשון, לא נלחצים ונרגעים.
חלקי 2 ראיתם מקודם, זה כמו להגיד 0.5. מה זה חלקי 4? חלקי 4 זה רבע, זה כמו להגיד 0.25, לכן אחרי שיפוץ זה אינטגרל של חצי x בשלישית, עדיין לא עשינו את האינטגרל, רק שיפצנו, ועוד 0.25x בריבוע, ועכשיו אנחנו עושים את האינטגרל. האינטגרל של חצי x בשלישית זה חצי x ברביעית לחלק ל-4. האינטגרל של 0.25x בריבוע זה 0.25x בשלישית לחלק ל-3. לא לשכוח את הוועוד c. אוקיי? אז כשיש לכם מצב כזה, דבר ראשון, אתם לא עושים את האינטגרל, אתם משפצים. אתם רואים שבשלב האמצעי היה לי פה גם את האינטגרל וגם את ה-dx, עדיין לא עשיתי את האינטגרל, זה היה רק השלב של השיפוץ. מה אנחנו עושים עם דבר כזה? גם את זה אנחנו יכולים לשפץ? אז התשובה לשאלה של עצמי היא כן, בטח שאפשר לשפץ. כמו ששם עשינו חלקי 2 שזה חצי, גם כאן אנחנו נעשה את זה חצי ובסוגריים, כי יש לנו הרי שני דברים למעלה, x בשלישית ועוד 10. אוקיי? כרגע אנחנו לא עושים את האינטגרל, אנחנו רק משפצים. יש לי פה מכפלה בתוך האינטגרל, זה לא משהו שלימדתי אתכם את זה, וגם לא צריך לעשות את זה, אז אנחנו פשוט נפתח סוגריים. אחרי הפתיחת סוגריים, אז זה יהיה שווה לחצי x בשלישית ועוד 5 dx. ועכשיו, כשאנחנו מוכנים לזה, במצב הנוח שלנו אנחנו נעשה את האינטגרל. האינטגרל של חצי x בשלישית זה חצי x ברביעית לחלק ל-4. האינטגרל של 5 זה 5x. וזהו. רגע, ועוד c. כמעט שכחתי. בואו נלך לאינטגרל האחרון שלנו. אז די דומה למה שאמרתי מקודם, יש לנו כאן מכפלה, אינטגרל של מכפלה אנחנו לא יודעים לעשות, אז אף אחד לא אמר לכם שאתם חייבים לעשות עכשיו אינטגרל. לא. דבר ראשון, תכינו את זה. תעשו שלב עזר, תשפצו את זה. אז פה אנחנו פותחים סוגריים. כמו שאתם מכירים, הבאנו את הדבר הבא, ועכשיו אנחנו עושים אינטגרל. אגב, אם זה נראה לכם מוכר מאיפשהו, אז אני יפנה את המבט שלכם למעלה, למעלה, למעלה. זה בדיוק האינטגרל שהיה לנו בשאלה הראשונה, אז זה פשוט יהיה שווה לאותו דבר בדיוק. זה הכל. אז עכשיו, אחרי שפתרנו את התרגילים מפרק 2, בואו נסכם את מה שהיה לנו. אז אם בפרק הראשון למדנו על מה זה בדיוק אינטגרל וראינו אינטגרלים בסיסיים, בפרק 2 טיפה העלינו את הרמה ופתרנו אינטגרלים של חיבור ושל חיסור. בפרק הבא אנחנו הולכים לדבר על השימוש הראשון שיש לנו לאינטגרל. כן, יש כמה שימושים מאוד מרכזיים לאינטגרלים. אגב, אינטגרל זה אחד מהכלים הכי שימושיים שיש לנו בעולם המתמטיקה ובעולם הפיזיקה. כבר בפרק הבא אתם הולכים לראות את אחד מהשימושים האלה. אז הצטרפו אליי לפרק השלישי.